בעזרת השם נמשיך את הסיפור שאנחנו לומדים בסיפורי מעשיות, נעשה משיבת הקפצנים, ועכשיו אנחנו לומדים את באמצע הסיפור של הקפצן בעל הצוואר עקום. נזכיר בקצרה את הסיפור ונמשיך. כל אחד מהקפצנים מרמז על העבודה של הצדיקים הגדולים, שיש צדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, והקפצן, בעל הצוואר עקום, יושב עם חכמים גדולים בנגינה, שזה גם מרמז על צדיקים גדולים, וכל אחד מהם מתפאר בחוכמת הנגינה שלו. עד כמה הוא יכול לנגן ניגונים שכולם רוצים לשמוע. והקפצן, בעל הצוואר עקום, אומר לחכמים האלה, אומר להם, אף על פי שאתם חכמים גדולים מאוד בניגון, עם כל זה אין אתם יכולים לנגן ולהשמיע קולות כמוני. והוא אמר להם, ואני אביא לכם ראיה לזה. והראיה היא שיש שתי מדינות, וכשמגיע הלילה, בשתי המדינות האלה, שהן רחוקות אחת מהשנייה, 1,000 פרסאות, בשתי המדינות האלה, יש, מתחילים לשמוע כל יללה, ומכל היללה הזאת, כל המדינה, בשתי המדינות, כל בני המדינה, כל אלה שגרים שם, מתחילים לילל גם כן ביללות גדולות מאוד. ונראה אם אתם יכולים לעזור למדינה הזאת. ואז הם הלכו איתו אל המדינה, הלכו איתו ביחד אל המדינה, וכשהם הגיעו לשם, היה לילה, והתחיל להישמע כל היללה, וכולם התחילו לילל, וכל החכמים הגדולים בנגינה, שהלכו איתו ביחד, גם הם התחילו לילל מכל היללה. זה מדבק. ברגע ששומעים הרבה יללות, אז זה מדבק, והם התחילו גם כן לילל. אז אמר להם הקפצן, בעל הצוואר עקום, אמר להם, אם אתם בעצמכם נדבקים ביללה הזאת, איך תוכלו לעזור לבני המדינה? עכשיו צריכים לעזור גם לכם. אז הם אמרו לו, נכון, אנחנו רואים שאנחנו לא יכולים לעזור. אבל על כל פנים, אתה יכול להגיד לנו, מאיך נשמע כל היללה הזאת? ואז הוא סיפר להם את הסיפור. הוא אמר להם, בוודאי שאני יודע זאת, ואני אספר לכם גם מאיך נשמע כל היללה. הוא אמר להם, שהיללה הזאת היא נגרמת כי יש זוג ציפורים בעולם, וזה רק זוג אחד, שציפור זכר וציפור נקבה, והזכר והנקבה איבדו זה את זה, ובמשך הרבה מאוד שנים, הם חיפשו זה את זו. הזכר והנקבה חיפשו אחד את השני, ולא מצאו, לא מצאו אחד את השני, עד שהם החליטו, הזכר הקים כן ליד מדינה אחת, והנקבה, ציפור הנקבה הקימה כן ליד מדינה אחרת, ומתי שמגיע הלילה, אז השני הציפורים מתגעגעים זה לזו. הזכר לנקבה, הנקבה לזכר, הם מתגעגעים. ואז מהגעגועים שלהם הם מתחילים לילל. ואת כל היללה הזאת שומעים בשתי המדינות האלה. וכל מי ששומע את היללה הזאת, בהכרח גם כן מתחיל לילל. הם אמרו לו, כזה דבר, סיפור כזה, לא שמענו אף פעם כזה סיפור. האם אתה יכול לקחת אותנו אל הציפורים האלה? ואז הוא אמר להם כך, אני יכול לקחת אתכם לשם, אבל אתם לא יכולים לבוא לשם. מדוע? כי אם זה לילה, אז בלילה אתם לא תוכלו לסבול את היללה שיש ליד הציפורים. אם אני אקח אתכם לאחד הציפורים, לא תוכלו לסבול את היללה שלהם. ואם זה יום, לא תוכלו לסבול את השמחה שיש שם. אמרו לו, איזה שמחה יש שם? אז אמר שכל הציפורים של העולם באים ביום. חלק הולכים לזכר, חלק הולכים לנקבה, ומתחילים לשמח את הזכר והנקבה שיום אחד הם ייפגשו. ואז נהיה מזה שמחה כל כך גדולה, שאתם לא יכולים לסבול את גודל השמחה הזאת שיש ביום. אז הם אמרו לו, זה סיפור מאוד מופלא. ואתה יכול לעזור לזה? הוא אמר להם, כן, אני יכול לעזור לזה. אמרו לו, איך אתה תעזור לזה? אז הוא אמר, אני יכול להשליך קולות. אמר הכוונה להשליך קולות, אני יכול לעשות כל מיני הקולות שיש בעולם, והקולות שאני משליך, זה גם דבר מופלא. אתם תהיו איתי, אני אשליך קולות ואתם לא תראו שום דבר וגם לא תשמעו שום דבר. במקום אחר ובזמן אחר ישמעו את הקולות האלה. אני יכול להשליך קולות שישמעו את זה 500 קילומטר מפה. אני יכול להשליך כאלה קולות. ואז מה אני אעשה? אני אומר להם, אני אשליך קול של הציפורה לציפור. שהוא ישמע את קול הציפורה בחצי הדרך. ואני אשליך את כל הציפור לציפורה, לנקבה, בחצי הדרך. ואז הם ישמעו, אז הם יתחילו לעוף,
לחצי הדרך, ושם הם ייפגשו. אז אני יכול להפגיש אותם. ואמרו לו, זה מופלא מאוד הדבר הזה. אז הוא אמר להם, אני אראה לכם שאני יכול לעשות את זה. ולקח אותם לתוך היער, והיה שלג. לקח אותם לתוך היער, והוא אמר להם, עכשיו תשמעו. ופתאום הם שמעו דלת נפתחת ונסגרת. ולאחר מכן הם שמעו כל יריעה, והם שמעו מישהו מצווה על כלב ללכת להביא את הטרף, כי היריעה פגעה באיזה חיה. אז הם שמעו שמישהו מצווה על הכלב ללכת להביא את הטרף. והם ראו, הם שמעו שהכלב נאבק עם השלג כדי להגיע לטרף הזה. והם לא ראו שום דבר, וגם לא ראו שהקפצן עושה משהו. הוא אמר להם, כל זה אני עשיתי. כל זה קולות שאני עשיתי, ואתם לא רואים כלום. וראו שבאמת הוא יכול להושיע את המדינה. עד כאן זה הסיפור. עכשיו נתחיל קצת להתבונן במשמעויות של הסיפור, וכמו שהזכרנו פעמים רבות בעבר, שכל מילה, כל נושא בסיפורי מעשיות, זה רבנו הלביש בזה חוכמה ועמקות גדולה מאוד, בתוך הסיפורי מעשיות. קצת התחלנו כבר את הנושא הזה, נזכיר את זה. הדבר הראשון זה להבין על מה רומזים הזוג ציפורים האלה. יש מושג בקבלה, בחסידות, מופיע בהרבה מאוד מקומות, מאות מקומות בזוהר ועוד בכתבי רבנו הארי, בכל הספרים הקדושים. יש מושג שנקרא איחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. האיחוד של הקדוש ברוך הוא והשכינה. ויש מצב של איחוד ויש מצב של פירוד. כשאנחנו אומרים איחוד, קודשא בריך הוא ושכינתיה או פירוד, צריך לדעת, אנחנו מדברים על מושגים רוחניים מאוד גבוהים, שצריך להבין את התוכן שלהם, את התוכן של המושגים האלה. כי אם אנחנו נסתכל על זה בצורה פשוטה, בלי שנדע שיש בזה דברים עמוקים, אנחנו יכולים מאוד לטעות בתוכן המושגים האלה. כי כשאנחנו אומרים לעשות איחוד בין הקדוש ברוך הוא לבין השכינה, אז מה אנחנו יכולים להבין? שיש פה שני דברים. ומי שחשב שיש פה שני דברים, חס ושלום, בשוגג, לא בכוונה, אבל זה כפירה. אסור להגיד שיש את הקדוש ברוך הוא ויש את השכינה. כי למעלה יש רק אחד, אחד יחיד ומיוחד, זה רק הקדוש ברוך הוא. אבל בכל אופן אנחנו אומרים, איחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, אז מה אנחנו מתכוונים? אלא באמת אנחנו מתכוונים על סדר הנהגה. הקדוש ברוך הוא רק אחד, אבל לקדוש ברוך הוא יש שתי הנהגות. הקדוש ברוך הוא מצד האמת, מצד המקום הנסתר והנעלם מהעיניים שלנו, כל מעשיו זה רק לרחם. כל מה שהוא עושה זה רק רחמים. אבל בהנהגה הנגלית, לפעמים אנחנו רואים במציאות שלנו שהרבה פעמים יש מצב של דין, יש מצב של הסתרת פנים. אז מצד הפנימיות שלו זה כולו רחמים, ורק רוצה להשפיע חסדים. מצד ההנהגה הנגלית חייב להיות המציאות של דינים, של קשיים, של דברים שאנחנו צריכים להתמודד. לכאורה מתעוררת השאלה, אם הוא רק רוצה להשפיע טוב, אז למה שיהיה דינים? אז אנחנו יכולים להבין את זה מתוך מציאות, מתוך דוגמה מהחיים שלנו. ההורים, אבא ואמא, רוצים רק לעשות טוב לילדים. אבל לפעמים הטוב לילדים זה יהיה להניש את הילד. עכשיו, בשביל הטוב שלו, צריך לעשות הנהגה של דין. יש כזה דבר. כך זה גם מלכותא דארעא, כן מלכותא דרקיעא. כך גם למעלה יש את ההנהגה הזאת. שלפעמים כדי לתת לנו את הטוב צריך לתת לנו קצת מכות, אנחנו לא מתעוררים, אז יש הנהגה של דין. מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? מה בקשתנו? בקשתנו היא שהרחמים והחסדים הנסתרים תמיד יהיו גם בהנהגה הנגלית, שאנחנו גם נרגיש ונחיה ונראה את החסדים של הקדוש ברוך הוא, וזה נקרא איחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. כי הקדוש ברוך הוא, שאנחנו אומרים, האיחוד של הקדוש ברוך הוא עם השכינה, הקדוש ברוך הוא זה המציאות האמיתית של הקדוש ברוך הוא, שהוא רק רוצה לתת לנו חסדים. השכינה זה נקרא ההנהגה שהוא מתנהג כלפינו לפי מעשינו. מה אנחנו מבקשים? אנחנו מבקשים שהרחמים תמיד יאירו, הרחמים הנסתרים תמיד יאירו לתוך ההנהגה הנגלית. זה עומק המושג איחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. אבל בגלל סיבות שונות, שבדרך כלל אנחנו הקובעים אותם, ואנחנו גורמים להם, אז לפעמים יש מצב
שלמעלה, בעולמות הרוחניים העליונים יש איחוד, קודש הבריחו ושכנתה, וזה אומר לנו שהעולם, עכשיו ההנהגה בעולם, שאנחנו נראה, נרגיש, יהיה לנו חוויה שנרגיש הרבה מאוד חסדים ורחמים. מצד שני, לפעמים יש מציאות שאנחנו רואים דינים קשים, עוברים על עלינו, על העולם, בכלליות, בפרטיות, עובר מציאות של דינים קשים. זה אומר שלמעלה יש פירוד, בהיסטוריה של עם ישראל, יש תקופות שהיה איחוד גדול מאוד למעלה. לדוגמה, בתקופה של שלמה המלך, אז רבנו ארי כותב, שלא היה מעולם איחוד כמו שהיה בזמן ששלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון. ואז הייתה הנהגה של חסדים ורחמים מאוד גדולה על עם ישראל. ואחד הגילויים של החסדים היה, שאנחנו רואים שחסדים ודין הרבה פעמים מתבטא במציאות של הממון. כשיש חסדים לא חסר ממון, כשיש דינים חסר ממון. זה אחד מהגילויים של ההסתרה. אז כתוב שבתקופת שלמה המלך, כל כך היה חסדים, כי היה כזה ייחוד למעלה, עד שהממון היה נחשב כמו אפר הארץ, הזהב. הזהב היה נחשב כמו אפר הארץ. אנשים היו מחזיקים בבית מטילים של זהב, כל אחד היה לו בנק של זהב בארץ, בבית. ולא היה נחשב בכלל הממון באותה תקופה. מדוע? היה כזה שפע שלא היה חסר. אבל השפע של החסדים זה לא רק בממון, זה בהרבה דברים. אז אנשים יותר, יש להם סבלנות אחד לשני. יש יותר מציאות של שלום בית, עם הילדים יותר קל, האדם יותר מסתדר עם עצמו. זה מציאות שלמה, זה מציאות שלמה של חסדים ורחמים. זה כשיש איחוד למעלה. אומר, רבנו אומר, בסיפור אומר שהציפורים, שהם מרמזים על האיחוד העליון, על הקדוש ברוך הוא ועל השכינה, בסיפור יש פירוד. יש פירוד שנמשך הרבה שנים. בהתחלה הם חיפשו זה את זה. עכשיו הם כבר הפסיקו לחפש. עכשיו הם בנו כן, הציפור ליד עיר אחת, והציפור הנקבה ליד עיר שנייה, ומרחוקים 1,000 פרסאות זה מזה, ובלילה הם מייללים. אז מה זה הפירוד הזה? רבנו אומר שזה המציאות, כל הסיפור הזה זה המציאות מזמן חורבן בית המקדש השני. ברגע שנחרב בית המקדש השני, נעשה פירוד למעלה, ואנחנו 1948 שנה עדיין נמצאים בתוך הפירוד הזה. לכן זה לוקח כל כך הרבה שנים שהציפורים כבר מאוד מתגעגעים זה לזה. לפני הגאולה, יש כלל שזה מובא הרבה בספרים, לפני הגאולה מתגבר הפירוד. מכיוון שהגאולה עצמה, כל גאולה של עם ישראל משמעותה שיש איחוד למעלה. הציפור הזכר והציפור הנקבה נפגשים, ואז יהיה איחוד למעלה, ואז יהיה רחמים וחסדים אינסופיים על עם ישראל. אבל אחד מהדרכים שהקדוש ברוך הוא מכין אותנו אל הייחוד הזה, זה נקרא חתונה למעלה, שתהיה חתונה למעלה, בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, שזה הייחוד העליון, לפני זה, וההכנה לזה, זה דווקא שיש פירוד גדול מאוד. ואז שיא הפירוד הוא לפני הגאולה. לפני שיש את המפגש, ואז יהיה מציאות של גאולה, הגלות והסתרת הפנים רק הולכת ומתגברת. ומכיוון שאנחנו נמצאים לפני הגאולה, בגלל שאנחנו עכשיו נמצאים לפני הגאולה, כשאנחנו אומרים נמצאים לפני הגאולה, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יהיה. זה יכול להיות בעזרת השם מיד בסוף השיעור. זה יכול להיות גם מחר בבוקר, זה יכול להיות גם עוד, לא מאמינים, אבל זה יכול להיות עוד שנה, כך או לא יודעים. גם יכול להיות עוד 10 שנים. אבל כך או כך, אנחנו ודאי נמצאים לפני הגאולה. כי כל המציאות שלנו עכשיו, זה כבר ההכנה לגאולה. ובגלל שאנחנו בהכנה, ואנחנו בשלבים שאנחנו לא יודעים להגיד בצורה מדויקת, אבל ודאי שזה כבר נמצא איפשהו בשלבים האחרונים שלפני הגאולה, הפירוד למעלה מאוד מאוד מתגבר. היללות, הזכר, מתגעגע מאוד לנקבה והנקבה לזכר. ואז הגעגועים האלה, הם גורמים למציאות של היללות. ואז כל בני המדינה מייללים. ובני המדינה זה אנחנו, זה עם ישראל, שמרגיש את הצער של הפירוד לפני הגאולה. לכן, בתקופה שלנו, ההסתרת פנים, הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם, רק הולכים ומתגברים. אנחנו רואים את זה באין סוף בחינות, הם הולכים ומתגברים. אבל, אף על פי שהם מתגברים, עם כל זה, מתחילים להימשך רחמים בתוך ההסתרה,
בתוך ההסתרה הזאת. וזה בגלל שאנחנו ערב הגאולה האחרונה, לכן גם מעולם לא הייתה הסתרה כזאת. אנחנו יכולים לראות שחזל ברוח קודשם כבר ראו את זה. לכן יש משנה מפורשת בגמרא במסכת סוטה שכתוב שם, כתוב על הדור שלנו, חוצפה תסגי, היוקר יאמיר, הפני הדור כפני הכלב, קלה תקום בחמותה. וכל הבחינות האלה חזל רמזו לנו מה הולך להיות בתקופה שלנו. עכשיו מתקיים אצלנו, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. כל זה, זה חלק מההכנה לגאולה. זה חייב להיות. לפני שעם ישראל יצא ממצרים, ערב היציאה ממצרים, השיעבוד, לפני שמשה רבנו הגיע והתחיל לגאול את עם ישראל, השיעבוד רק הלך והתגבר והתעצם יותר. ושמשה הגיע ואמר לפרעה, השם שלח אותי להוציא את עם ישראל, מה אמר פרעה? זה הקליפה, זה היצרה, אומר לפני הגאולה, תכבד העבודה על האנשים, ואל ישו בדברי שקר. זה התגברות הגלות לפני הגאולה. אחר כך עוד שלב, לפני מתן תורה. מתן תורה זה גם בחינה של עלייה רוחנית מאוד גדולה, בחינה של גאולה. לפני זה, וישמע המלאק ויבוא וילחם בישראל. יש מלחמת המלאק, שזה המלחמה של כל כוחות היצר הרע נגד עם ישראל. לאחר מכן, כשעם ישראל היה בגלות בבל, ועמדו לחזור לארץ, היה את כל המעשה של אמן, שהייתה גזרה קשה מאוד על עם ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. כל זה גם היה, ערב הגאולה, 3 שנים, כל הגזרה של אמן, היה 3 שנים לפני שהתחילו לבנות את בית המקדש השני. עכשיו, שאנחנו עומדים לפני הגאולה האחרונה והשלמה, ממילא גם כנגד זה מתגברת הגלות בקושי גדול מאוד. וההתגברות של הגלות, זה כמו שאמרנו, אם זה בקשיים בממון, בשלום בית, במציאת זיווג, בחינוך ילדים, והקושי הגדול ביותר זה שאדם לא מסתדר עם עצמו. זה הגלות הכי גדולה. זה בתוך האדם עצמו, זה כל האהבה הארץ הייתה תוהו ובוהו. וחזל והצדיקים במשך הדורות ראו את זה וידעו שהם ראו. כמו שהזכרנו, ויש עוד הרבה מקורות, שכל הצדיקים ראו מה הולך להיות בדור האחרון. אומר רבנו הארי, וכל הצדיקים רצו ושאפו לעזור לדור הזה. הם ידעו שכל הגאולה וכל התיקון של העולם, העיקר זה תלוי בדור שלנו. לכן היה לכל הצדיקים היה רצון גדול מאוד לעזור לדור שלנו. וזה מה שרבנו אומר, שהקפצן בעל הצוואר עקום ישב עם חכמים גדולים בנגינה, הנגינה זה מרמז על מדרגות של צדיקים. וכל הצדיקים ישבו ודיברו וכל אחד התפאר בהתפארות אמיתית. כל אחד התפאר במדרגה שלו, במדרגה הרוחנית שלו. ואז הקפצן בעל הצוואר עקום, שזה הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, אמר להם, בוא נראה, האם אתם יכולים לעזור למדינה, דהיינו לדור האחרון, האם אתם יכולים לרדת לדור הזה ולעזור לו. ואז הם אמרו לו, תיקח אותנו לשם. כשהם הגיעו, מה קרה כשהם הגיעו? הם גם התחילו לילל. פירוש הדבר, שכדי שהצדיקים יוכלו לעזור לנו, צריך לדעת שיש כמה וכמה בחינות אצל הצדיקים. ברוך השם, יש צדיקים אמיתיים, שיושבים באוהלה של תורה, נולדו באוהלה של תורה, גדלו באוהלה של תורה, והם כל, הם, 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 הם כל כולם קודש קודשים. אבל, לבוא לדור שלנו, צדיקים כאלה לא יכולים לבוא לעזור לדור שלנו. מדוע? אז זה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כדי שהצדיק יוכל לעזור לדור, הוא חייב לרדת לתוך מציאות הדור. אין עזרה מרחוק, אין עזרה מאיזה מגדל שן, להיות צדיק, הצדיק הכי גדול בעולם, צדיק אמיתי הכי גדול בעולם, אבל אם אתה נמצא בתוך התורה כל היום, וברוך השם, אשרי מי שזוכה לזה, אבל אם אתה נמצא שמה, אתה, יש לך גן עדן, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך ואתה צדיק אמיתי, לנו אתה לא יכול לעזור. מדוע? כי הצדיק חייב לרדת לתוך מציאות הדור. הוא חייב, לא רק זה. יש הרבה ספרים קדושים שכותבים את זה. הפרי הארץ כותב את זה בפרשת שופטים. הוא אומר, לא, שאנחנו אומרים שהוא חייב לרדת לדור, הכוונה לרדת לתוך כל הניסיונות ולכל התאוות ולכל השיגונות של הדור. ואם הוא לא יורד לתוך הדור, הוא לא יכול לעזור לדור שלנו. רואים את זה, דוגמה לדבר, זה בדיוק הפרשה שאנחנו קראנו בשבת,
וכל הפרשיות, כל הפרשיות האחרונות, יוסף כתוב במדרש רבה, מדרש רבה בקהלת, כתוב שבמשך 250 שנה לא היה יהודי אחד שפגם עם גויה. עם ישראל 210 שנים היו עבדים במצרים, העבדים הכי בזויים, הכי שפלים במצרים. ועם ישראל אחרי כמה שנים כבר היו אמונים, יצאו 600 אלף גברים, שזה לא היו כולם, כמו שאנחנו יודעים, רק חלק יצאו. 600 אלף גברים מגיל 20 ומעלה. במשך 250 שנה לא היה מקרה אחד שיהודי היה עם גויה. זה ודאי שזה לא דבר טבעי. בפרט ששלטו על עם ישראל, יכלו לעשות איתם מה שרוצים. איך היה המציאות הזאת? אומר המדרש, הכל היה מהכוח של יוסף הצדיק. כאן זה כתוב במדרש רבה. שכל זה שעם ישראל היה כל כך שמור. עד מתי עם ישראל היה שמור? עד הכניסה לארץ ישראל. אז היה העצה של בלעם, עם בנות מואב ובנות מדיין, שם זה היה כישלון הראשון של יהודי עם גויה. אבל לפני זה לא היה שום מציאות כזאת. אז אומר המדרש, כל זה נמשך מיוסף הצדיק. איך יוסף הצדיק נתן לעם ישראל, ל-250 שנה, למיליונים של אנשים, כוח לעמוד בניסיונות, באיזה אופן הוא נתן להם את זה? אז אם יוסף היה נשאר אצל יעקב אבינו, והיה לומד תורה, היה לומד תורה עתיקה סתימה, היה לומד את כל הקבלה, אבל הוא היה כל השנים אצל יעקב אבינו, הוא היה צדיק מאוד גדול, אבל לא יכול לעזור לעם ישראל במצב הזה. כדי לעזור לעם ישראל, זה התורה מספרת לנו את זה, הוא היה צריך לרדת להיות 13 שנה במצרים, מתוך זה שהעבד, כבר 13 שנה עבד, מתוך זה שנה, הוא היה בניסיונות שאנחנו לא יכולים להבין בכלל את גודל הניסיונות שהיה ליוסף הצדיק שהיה שנה בבית פוטיפר. לאחר מכן עוד 12 שנה בבית האסורים. וכל זה, אם נתבונן בזה, שקוראים את זה, זה מאוד, ברוך השם, זה מאוד נחמד לשמוע את הסיפור הזה. אבל אם נתבונן בזה, 13 שנה יוסף היה מגיל 17 עד גיל 30, שזה השנים הכי קשות במלחמת היצר ובכלל במציאות של האדם, ויש 13 שנה, יוסף עבד במצרים, ואין לו אפילו יהודי אחד לעשות איתו שיחת חברים. הוא לבד לגמרי, הוא לא יכול להרים טלפון למישהו שיחזק אותו, הוא לא פוגש, 13 שנה הוא לא פגש אף יהודי. מתוך זה, 12 שנה עם מי הוא נמצא? הוא לא נמצא עם המצרים, הוא נמצא עם העבריינים של מצרים. בבית האסורים הוא נמצא 12 שנה. אז כל הקליפות של העולם היו על יוסף. אנחנו יודעים ששנה אחת היה לו ניסיון עם אשת פוטיפר, אבל באמת זה לא נכון. היה לו 13 שנה ניסיון עם אשת פוטיפר. כי יש מדרש שאומר שכל יום, כל יום היא הייתה באה אליו לבית האסורים, והיא אמרה לו, במילה אחת אני יכולה להוציא אותך. אז הוא אמר לה, השם מתיר אסורים. לא את מתיר האסורים, השם מתיר אסורים. אז באמת הניסיון שלו עוד נמשך עוד הרבה שנים. ועוד היו לו ניסיונות שלא ליפול בדעתו, ועוד אין ספור דברים. גם שהוא יצא מבית האסורים, עוד לקח, ובגיל 30 הוא השתחרר מבית האסורים, אחרי 13 שנה במצרים, עוד 9 שנים עד שפעם ראשונה אחים הגיעו למצרים. בסך הכל, 22 שנה, יוסף לא היה לו חבר אחד לדבר איתו איזה דיבור אחד של אמונה. זה הכל רק בתוכו. אין שום, אין עם אף אחד מה לדבר. וכל הקליפות סובבות אותו מכל הצדדים. הוא לבד בתוך מצרים. על זה אומר המדרש, שיוסף החזיק מעמד בכזאת מציאות, באמונה, בעבודת השם, וביראת שמיים, כמו שהוא אמר לאשת פוטיפר, את האלוקים אני ירא, להחזיק מעמד 22 שנה, שכל הניסיונות של העולם עוברים עליו, אין לו עם מי להתחזק. רק הוא לבדו עם הקדוש ברוך הוא. זה אומר המדרש, איזה כוח יוסף הכניס בעם ישראל. שדורות שלמים, 250 שנה, זה מדרש מפורש, 250 שנה, יהודי אחד לא פוגם, רק בכוח העבודה של יוסף. זה מה שאומר פרי הארץ ועוד רבי נתן, כשהצדיק צריך לעזור לעם ישראל, הוא לא יכול לעזור לעם ישראל ממגדל שן, הכוונה מאיזשהו, שהוא נמצא בעולם רוחני עליון. אדרבה, כתוב שאחד הסיבות שיוסף הצדיק, גירו, היה לו את כל הניסיונות, באמת של פוטיפר,
רש"י מביא את זה, זה מדרש, רש"י אומר, למה? כי התחיל להיות לו בסדר, הכל התחיל להיות נוח, בבית פוטיפר, הוא היה עבד, אבל הוא שמח עליו, נתן לו לנהל את הבית בבית פוטיפר. כתוב, והיה מסלסל בשערותיו. היה מסלסל בשערותיו, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אבא שלך מתאבל ואתה מסלסל בשערותיך, גירה בו את אשתו בפוטיפר. יכניס אותו לתוך הניסיונות האלה. שואל אחד המפרשים של החומש, המאור והשמש, אומר, יוסף, אז זה הצדיק יסוד עולם, זה המרכבה למידת היסוד של עולם האצילות. יצויר שיוסף הצדיק, מה הוא עשה? מה זה מסלסל בשערותיו? יוסף היה לוקח מראה ועושה תסרוקות, אז זה יכול להיות שאפשר להגיד את זה על יוסף הצדיק, איך אפשר להגיד את זה? הוא אומר, המאור בשמש מסלסל בשערותיו, הוא אומר, שלא נחשב שהוא עשה תסרוקות. הכוונה, שהוא היה עושה ייחודי בסוד השערות העליונות של אריך, זה הכוונה. הוא היה נהנה מזה, היה לו יישוב הדעת, שלווה, אף אחד לא הפריע לו, אז הוא הגיע לדבקות גדולה מאוד. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אבא שלך מתאבל ואתה עושה עכשיו ייחודים עליונים, בוא אני אוריד אותך עכשיו אל התפקיד שלך, לך עכשיו, לך תלחם בתאוות הכי קשות של העולם הזה. זה עומק הדבר מסלסל בשערותיו. אז כל זה מדוע? מכיוון שכמו שאמרנו, הצדיק שעוזר לעם ישראל חייב לרדת לתוך מציאות הדור. אז יוסף זה אחד הצדיקים הכי גדולים בכל ההיסטוריה שעזר לנו. מי זה הצדיק השני? היו הרבה. אבל עוד בחינה כיוסף, דוד המלך. דוד המלך, גם אם אנחנו מסתכלים במדרשים, בזוהר ובעוד, אנחנו רואים שלדוד לא היו חיים כל כך קלים. לא רק שלא היו לו חיים כל כך קלים, היו לו חיים של ניסיונות עצומים. לא רק מצד מלחמות חיצוניות, איזה יצרה גדול היה לו. אבל יש הבדל בין יוסף ודוד. ההבדל הוא שיוסף עמד בניסיון, ודוד לא עמד בניסיונות. וכמו שאנחנו יודעים, הגמרא אומרת, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מסביר על היסוד הזה רבי צדוק, הוא אומר שיוסף וצדיק הם שורשים. הם שורשים של שתי מהלכים אצל הצדיקים בכל הדורות. ושניהם, כל מה שעבר עליהם, בכל הצדיקים שהם בחינת יוסף ודוד, זה הכל מה שעובר עליהם, כמו שהגמרא אומרת, הכל כדי לעזור לנו. אבל יש הבדל בין יוסף ודוד, בשתי הצדיקים. יוסף זה הצדיק שמוסר את הנפש לעמוד בניסיונות ומצליח. אז כל הכוח של יהודי לעמוד בניסיונות נמשך מהצדיקים שהם מבחינת יוסף. אבל מה לעשות שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שלא כולנו נעמוד בניסיונות ויהיו מציאויות שלא נצליח. זה דוד, זה הצדיק שנותן לנו את הכוח, יוסף נותן לנו את הכוח לעמוד בניסיונות. וכשאנחנו לא עומדים בניסיונות, דוד נותן לנו את הכוח לא להתייש אחרי הכישלונות. אז זה השתי הבחינות של הצדיקים שהם יורדים לתוך המציאות שלנו, לתוך כל מה שעובר עלינו, ואז הם מבררים את המקומות האלה, ואז הם יכולים לעזור לנו. אבל כל זה, אומר רבנו, כל זה בכל הדורות. אבל בדור שלנו זה עוד בחינה. מדוע? מכיוון שכמו שהזכרנו קודם, הדור שלנו יורד להסתרה הכי גדולה. ובלשון חז"ל, זה נקרא 50 שערי טומאה. זאת אומרת שיש רשות לכל כוחות היצר הרע להתפשט בעולם, משישה כיוונים, מלמעלה, מלמטה ומכל ארבע כיווני הרוח. מכל הכיוונים היום, אנחנו רואים את זה. אם פעם בן אדם, וזה אמר לי את אחד מזקני ברסלב, שלפחות אם אדם היה נוסע בדרך, אז ברכבים עד לפני 25 שנה, לפחות היה נוסע למשל, הוא איש עסקים גדול. נוסע מחולון לחיפה, זה שעה, שעה וחצי, בזמן הזה לפחות היה לו נייחה, אז היצר רק קצת פחות, אז לפני 25 שנה ירדה גזרה, לא לתת נייחה אפילו לא בדרכים, זה היה, אז ירד הפלאפון לעולם, ואחרי 10 שנים ירד האינטרנט לעולם, אז כל זה, למה זה ירד לעולם? כי היצר רע, סמך מהם, אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה שיתקיים, זה בשבתך בביתך ולכתך בדרך. שלא יהיה ביטול טובה לשליה אחת. איפה שאדם יהיה, הוא יכול להתקשר עם הטובה. זה לא יכול להיות שיהיה לבן אדם יהודי, זה לפני הגאולה, שיהיה לו איזה שעה אחת של יישוב הדעת, בדרכים שהוא נוסע. או עכשיו גם אדם הולך לישון. אז כמו שסיפר לי מישהו, יש לו פלאפון מאוד מאוד משוכלל. אז יש לו כזאת תוכנה, שכל פעם שהוא לא עונה להודעות או לפלאפונים, אז הפלאפון מתחיל לצעוק עליו. אז יום אחד הגעתי, ב-1:30 בלילה, הייתי מאוד מאוד עייף,
אמרתי, זהו, שמתי את הפלאפון בצד, לא רוצה זה, לא רוצה לשמוע שום דבר מרוב העיפות, ופתאום הפלאפון מתחיל לצוק עליי, למה אני לא עונה, למה אני לא מתייחס. אז זה הבחינה של פרעה, תכבד העבודה על האנשים. זה כל זה באמת רק מגביר את ההסתרה. זה, היום היצר הוא כזה חכם, אז הוא אומר לאנשים, תראו איך אני משחרר לכם את החיים. היום אתה בפלאפון, אתה יכול לעשות את הכל, לשלם חשבונות בנק, להזמין מונית, לעוד מעט כוס קפה הוא יעשה הפלאפון, הכל הוא יכול לעשות לנו. ובאמת, זה בכלל לא עזרה, זה רק עבדות. זה רק מגביר, זה כל זה רק מגביר את העבדות. אנחנו יותר נכנסים, בגלל כל המציאות הזאת להסתרה, לריחוק, לריחוק מהקדוש ברוך הוא. והגלות האמיתית שאנחנו נכנסים לתוך המציאות הזאת. אז זה אחד הדברים שמאפיינים את המציאות שלנו, ולכן כל הצדיקים רצו לעזור לנו. אבל זה מה שרבנו אומר, הוא באמת כמה קשה לעזור לדור שלנו, שהוא הלך עם צדיקים אמיתיים, הוא בא לעזור למדינה, וכשהגיע הלילה, שזה הדור שלנו, הלילה זה ההתגברות והימש חושך, שההתגברות של החשיכה לפני הגאולה, יותר ויותר יש פירוד למעלה, אז ההיללות, שזה מציאות ההסתרת פנים, נשמעת למטה, אז כולם צועקים, כולם מייללים, כל אחד בצער שלו, בהסתרה שלו, במה שעובר עליו. עכשיו, צדיקים גדולים שבאים לפה, מה קורה להם? הם חייבים לבוא למציאות, כדי לעזור, הם צריכים לרדת להסתרה. הם לא יכולים להישאר מלאכים, הם חייבים לרדת למציאות שלנו. אומר רבנו, גם הם מתחילים לילל. גם הם נכנסים תחת המציאות של ההסתרה, כי הם לא יכולים לסבול את זה. וזה, הזכרנו את זה בעבר, זה מה שתנאים, תנאים קדושי עליון, בעלי רוח הקודש, גילוי אליהו היה אצלם דבר פשוט, יכולים להחיות מתים. כל זה, אצלם, זה לא היה דבר גדול. לבוא לדור שלנו, הם אמרו, יתי ולא החמינה. שאנחנו לדור הזה לא רוצים לבוא. הם ראו את גודל ההסתרה, אז אמרו, יבוא משיח ולא נהיה בניסיונות שלפני הגאולה. אז זה, רק הצדיק שהוא יכול לרדת לתוך כל המקומות, לכל הבחינות האלה, ולברר את המקומות האלה, הוא יכול, זה הצדיק שיכול לעזור לנו. יש מעשה בגמרא, במסכת סנהדרין, הגמרא מספרת סיפור על רבי שמעון בן חלפתא. הגמרא אומרת שפעם אחת רבי שמעון בן חלפתא הלך לטייל מחוץ לעיר, ובאו שתי עריות רעבים, שהגמרא אומרת כמה ימים לא אכלו. אז הם ראו אותו, אז הם התחילו לשאוג משמחה, ברוך השם, יש פה מה לאכול. אז הגמרא מספרת, רבי שמעון בן חלפתא, זה הצדיק האמת, שלא מתפעל, אז הוא היה לו קושייה, שהוא ראה את העריות האלה, היה לו קושייה. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין איך אתה נותן לעריות ככה להסתובב רעבים, מסכנים. הרי כתוב בתהילים, הכפירים שואגים לטרף, אתה נותן להם את אוכלם ביתו. איך אתה השארת להם רעבים? אז הוא התפלל עליהם, הוא ריחם עליהם, אז הוא התפלל עליהם. אז אומרת הגמרא, שירדו שתי חתיכות בשר מן השמיים. אז הבשר הזה היה כל כך טוב, שחתיכה אחת הספיקה לשתי העריות האלה. אכלו, סבעו, עכשיו אין להם כבר מה לעשות, הם לא צריכים את רבי שמעון. הסתובבו והלכו. אז רבי שמעון אמר, ירדה חתיכה, נשאר חתיכה אחת, הם לא נגעו בחתיכה אחת. לקח את החתיכה הזאת, רבי שמעון, והלך לשאול את החכמים בישיבה, הוא שאל אותם אם מותר לו לאכול את הבשר הזה, זה כשר או לא כשר. אמרו לו, החכמים אמרו לו, אין דבר טמא יורד מן השמיים. אז מכאן אנחנו לומדים שיש לא רק בדץ בית יוסף וכן הלאה, יש גם בדץ שמיים. כל בשר שיורד מן השמיים זה כשר, זה כשר, אפשר לאכול אותו, זה בדץ הכי, כולם, גם ספרדים, גם אשכנזים, כולם יכולים לסמוך על בדץ שמיים. אז רבי שמעון בן חלפתא לקח את הבשר הזה. אז חכמי הגמרא כדרכם בקודש, שבכל דבר מתעמקים ומתפלפלים, אז הגמרא מספרת שהיה חכם בשם רבי זירא, ששמע את הסיפור הזה. אז הוא שאל את רבו, קראו לו רבי ירמיה. רבי זירא שאל את רבי ירמיה, ואם ירד משמיים בשר בצורה של חמור, מותר לאכול את זה? אז רבי ירמיה אמר לרבי זירא, זה כמה שיש לך לשאול בהלכה, מכל הלימוד של התורה, עכשיו יש לך לשאול אותי, אם ירד חתיכה של בשר בצורה של חמור, אם זה קשר או לא, אז הוא נזף בו. אז יש לשאול אותו כאלה שאלות. אבל הוא אמר לו, אבל אמרנו לך, אם זה יורד משמיים,
אז זה כשר. הם לא אמרו איזה צורה. יורד משמיים זה כשר. בדת שמיים אישרו את זה. אם זה יורד משמיים. אז זה הסיפור שמובא בגמרא. ובאמת הסיפור הזה, יש בו רמז בסוד גדול בדבר הזה. רבי שמעון בן חלפתא זה הצדיק האמת. הוא רואה אריות. תמיד הצדיק חייב לראות אריות. מה זה אריות? אריה בגימטריה זה 216. זה אוריו. או גבורה. המילה גבורה זה גם 216, גם אריה זה. לכן הוא גיבור, כי זה הגימטריה שלו, גבורה. אז האריה מרמז על הגבורות, ועל הדינים ועל הצמצומים שיורדים לעולם. שיורדים לנו צמצומים ודינים והסתרות פנים, אנחנו מתפעלים מזה, אנחנו נופלים תחת ההסתרה. אבל הצדיק האמת, מיד הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. אז שהוא רואה שמתגברים עליו, כל מיני הסתרות, שזה הסוד של שתי הראיות שבאים אליו, הוא לא מתפעל מזה, אלא ישר, מה הכוח של הצדיק? הכוח של הצדיק זה ישר להעלות את הגבורות למעלה. ואז הוא אומר את זה לקדוש ברוך הוא, אתה לא רואה, יש גבורות בעולם, תרחם על העולם. אז בזכות הצדיק הזה, מיד נמשכים רחמים וחסדים על העולם. אז יורדים חתיכות בשר, שזה ההמתקה של כל הגבורות ושל כל הדינים. באמת, מה שרבי זירא שאל את רבי ירמיה, הוא שאל אותו שאלה מאוד עמוקה. אמר לו, כן, אני מבין שהצדיק, כל ההסתרות, כל הדינים שעוברים על הצדיק, הוא יודע להעלות את זה למעלה. אבל כשיורדת הסתרה של חמור, מה זה חמור? חומריות. שיורד על הצדיק, הסתרה של תאוות, של תאוות ומידות רעות של העולם הזה. גם זה נקרא שזה הכל כשר. אז על זה רבי ירמיה אמר לו, הוא נזף בו, הוא אמר לו, ברגע שאדם מעלה את הכל אל השם, אז גם החמור שיורד מן השמיים, ברגע שאתה יודע שזה חמור, אז שאתה יודע שהחמור, דיינו, הניסיונות שלך בתאוות ובמידות רעות, גם הם באים מעית השם, גם זה קשר. הכל הנקודה היא לדעת, לחבר את המציאות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. לדעת איך לא להיכנס לתוך החלישות הדעת של ההסתרה, אלא לראות את הקדוש ברוך הוא בכל ההסתרות. אז זה מה שהגמרא אומרת, כל מיני ההסתרות, הצדיק רואה מיד, יש לו את הכוח להעלות את זה ולחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. אבל החידוש שהגמרא אמרה, החידוש הוא שגם יורד על הצדיק הסתרה של תאוות ומידות רעות, גם את זה הוא יודע להעלות אל הקדוש ברוך הוא, לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. אז זה הצדיק שנכנס לתוך עומק הדור ויכול, וברגע שהוא עובר את כל זה, אז הוא יכול להמתיק מעלינו את הדינים, הוא יכול לעזור לנו. נתבונן בזה בעוד רובד. בעוד רובד, מהי המדרגה, מה העבודה של הצדיק, שהוא יכול להיכנס לדור שלנו, יכול להיכנס ל-50 שערי תומה, ולתקן אותם. להבין את זה בעוד רובד, עוד רובד. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שעיקר האחיזה של היצר הרע באדם, זה במקום שנקרא עולם הרגש של האדם. יש לנו עולם השכל, יש לנו עולם הרגש, ברגע שהרגש שלנו לא מזוכח, לא מתוקן, שם היצר הרע תופס את האדם. בכמה וכמה בחינות הוא תופס את האדם, וכל הנפילות שלנו זה נובעות, הכל מתחיל מעולם הרגש שלנו. עוד מעט, תזכור את השאלה ועוד מעט. אפשר יהיה לשאול, בסוף יש הרבה זמן לשאלות. היצר הרע תופס אותנו בעולם הרגש. ובשתי בחינות הוא תופס אותנו בעולם הרגש. דבר אחד, שהוא מגביר בנו את הרגשות יתר על המידה בין אדם לחברו, שלפעמים הוא אומר לבן אדם, תשמע, אם אתה לא תעזור למישהו, אם אתה לא תבין מישהו, אז זה אכזריות. ובאמת, באמת ההצעה האמיתית היא באותו רגע לא להרגיש ולברוח מהמקום הזה. למה? הוא הולך לתפוס אותך ומי יודע מה הוא הולך לעשות איתך. דווקא בגלל הנקודה הזאת. דבר נוסף שיש בעולם הרגש זה התאוות של העולם הזה. זה שתי בחינות. הרגשות בין אדם לחברו והתאוות, זה כולל את כל עולם הרגש שלנו. ושם היצר הרע יודע לתפוס אותנו מאוד מאוד חזק. נראה את זה קצת עוד יותר בהמשך. זה רבנו רמז לנו את כל העניין הזה, שהוא אמר, כל העולם כולו גשר צר מאוד. מה הצרות של העולם? כל העולם כולו רגש צר מאוד. שברגש הוא תופס אותנו היצר הרע. וברגע שאדם רק מתחיל, הרגש עדיין לא מבורר, תכף נראה מה זה הבירור של הרגש, לא לבטל את הרגש, זה לא, הצדיקים לא מבטלים את הרגש, הפוך, יש להם רגש מאוד מאוד, הם מאוד בעלי רגש,
רק זה רגש מתוקן. יש רגש מתוקן, יש רגש שהוא לא מתוקן. ברגע שהרגש הוא לא מתוקן, היצרה תופס את האדם. אם זה בכל מיני רגשות שבין אדם לחברו, שלפעמים יש אהבה, אהבה זה דבר חיובי. מה הוא עושה עם האהבה הזאת? הוא מעלה אותה עד לשיאים. זה גם קלקול. זה, הכל דבר צריך להיות במידה הנכונה שלו. ואז הוא מעלה אותה למקומות לא נכונים. לפעמים זה כעס, זה הקפדה, זה שנאה. כל זה רגשות שליליים. ברגע שיש את הרגשות האלה, צריך לדעת, הוא בפתח. הוא כבר נמצא בפתח. ובבחינה נוספת, זה גם כן מגביר את הכל, עושה תוהו ובוהו בעולם הרגש, זה התאוות. כל תאווה של לעולם החומר, אם זה בממון, אם זה באכילה ושתייה, אם זה בתאווה הידועה, כל זה עושה תוהו ובוהו בעולם הרגש שלנו. התוהו ובוהו בעולם הרגש שלנו, זה האחיזה של היצר הרע בנו. שמה זה הפתח, שמה הוא נאחז בנו והוא תופס אותנו. להבין את עומק הפסוק, בארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, זה... מה זה הארץ הייתה תוהו ובוהו? מה היה בעולם שהארץ תהיה תוהו ובוהו? אלא התורה רומזת לנו על כל מיני מציאויות רוחניות שעתידות להיות במשך ההיסטוריה של עם ישראל. והתורה אומרת לנו שמיד שהקדוש ברוך הוא בורא את העולם, וראשית ברא אלוקים שמיים וארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. שכל העולם כולם הולכים לעבור את התוהו ובוהו של הרגש. זה הדרך. צריך לדעת, הבניין של העולם בכלל, והבניין של האדם באופן פרטי, שהוא יעבור בארץ הייתה תוהו ובוהו. אם אדם לא עובר את הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, לא מגיע לרוח אלוהים מרחפת על פני המים. מה הכוונה? הוא לא בן אדם, הוא לא צדיק, הוא מלאך. מלאכים לא עוברים בארץ הייתה תוהו ובוהו. בשמיים אין תוהו ובוהו, בארץ יש תוהו ובוהו. אז המלאכים לא עוברים, אומר רבי נתן, למלאכים לא עוברים את כל מה שאנחנו עוברים, אבל אנחנו צריכים לעבור את כל הבחינה הזאת. אומר רבנו, נקודה מאוד מאוד עמוקה בזה. כדי שהצדיק יוכל לעזור לנו, הוא קודם כל, הדבר הראשון, הוא חייב לתקן את המקום הזה בתוכו. הוא חייב לתקן את עולם הרגש בתוכו. מה זה לתקן את עולם הרגש בתוכו? דהיינו שאין לו שום התפעלות משום דבר במציאות העולם הזה. זו, בחינה אחת של התפעלות כן, אבל לא מה שאנחנו מכירים. אין לו שום התפעלות מהעולם הזה. הוא לא מתפעל מהיופי של העולם הזה, מהתאוות של העולם הזה, מהרגשות הלא נכונים של העולם הזה, כי הוא תיקן, הוא חייב לתקן בתוכו את עולם הרגש. ומה זה, מה זה תיקון עולם הרגש? מה זה נקרא תיקון עולם הרגש? שהצדיק מגיע למדרגה ולבחינה כזאת שכל הרגש שלו זה רק רצון לתת ולעזור לזולת. הוא לא רוצה לקבל שום דבר מהזולת, הוא כבר לא צריך. הוא נמצא במציאות שהוא לא רוצה לקבל שום דבר מהזולת, הוא רק רוצה לתת לעם ישראל. כמו שראינו אצל משה רבנו, שמשה רבנו היה אחד הרגעים הכי קשים בחיים שלו. זה היה ביום ה-40 לקבלת התורה. זה היה י' ז' בתמוז בבוקר, הוא קיבל את הלוחות, ומשה רבנו ידע שהיום הזה זה יום הגאולה והתיקון השלם של העולם. כי אם הוא היה מוריד את הלוחות לעם ישראל, ולא היה חטא העגל, העולם כולו היה מגיע לתיקון שלו. ומשה רבנו ידע את זה. 40 יום ו-40 לילה, הוא מכין את עצמו ואת כל התורה ואת כל העולם לתיקון השלם. זהו, הוא יודע, בבוקר, הוא יודע, היום הזה העולם בא לתיקון שלו. במקום זה, הוא מקבל את הלוחות והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד מהר, הוא מגרש אותו, אתה מנודה. הקדוש ברוך הוא נידע את משה רבנו. אמר לו, אתה עשית את כל הבלגן, הוצאת את הערב רב, שאמרתי לך לא להוציא. עשו עגל, שרו מהר מן הדרך. משה רבנו יורד, אי אפשר לתאר את העוגמת נפש, אנחנו לא יכולים לצייר בדעתנו. מה עבר על משה רבנו באותם רגעים? שהוא ידע, הרגע הזה יכל העולם לבוא לתיקון שלו, ובגלל העגל, זה לא יבוא לתיקון שלו. ומי גרם לעגל בסופו של דבר, בשורש? אני גרמתי לזה, לא שמעתי לקדוש ברוך, הוצאתי את הערב רב. זה הרגעים, זה מציאות הכי קשה לאדם לשמוע כזה דבר. מיד שמשה רבנו מבין שיש פתח להתפלל, מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? אם תיסח הטעם, ואם עין מכן הנה מספרך, והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי. מה הוא עושה? כל כולו רק תפילות על עם ישראל. איך בן אדם שעכשיו קיבל כזה אכזבה, כזה צער, שעם ישראל לכאורה, אומר אני הוצאתי אתכם, אני דאגתי לכם, זה מה שאתם, מה עשיתם? לא פגעתם בי, פגעתם בכל ההיסטוריה, בכל הנשמות, בכל הדורות,
פגעתם. זה מה, מה שהולך להיות. אז מה, מה הוא עושה מהמקום הזה? כל כולו רק נתינה. זה נקרא תיקון עולם הרגש. זה חוסר התפעלות כבר מהמציאות הנגלית לעין. מה שהוא רואה לנגד אליו, הוא כבר לא מתפעל מזה. דוגמה נוספת שאנחנו רואים, זה העבודה של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, אם אנחנו נתבונן בזה, אנחנו יכולים לראות את הבן אדם שעל פי הדרך הטבעית הרגילה, אמור להיות האדם עם המרירות הכי גדולה. הוא אוהב את האחים שלו, הוא דואג לאחים שלו, והוא נער את בני בילה ואת בני זלפה כתוב, עוד שהיה בארץ. מה הם נותנים לו תמורת זה? זורקים אותו לבור עם לחשים והקרבים. לא הרגת, אז תראה, לך תהיה עבד במצרים. עשו לו עוד חסד שלא הרגו אותו. הגיע למצרים, אחרי שנה של מסירות נפש, מצידו, לאדון שלו, והוא אמר, ואיך אוכל את... לא, והאדון לא חסך ממני מאומה, עם אותך. איך אני אעשה את זה, איך אני אבגוד באדון שלי? יוסף אומר את זה על גוי, על שר מצרי, שהוא כל כולו תמה. הוא אומר, איך אני אבגוד באדון שלי, ואני אעשה לו כזה דבר. מה הוא מקבל על זה? 12 שנה בבית האסורים. כל דבר טוב שיוסף עושה, הוא מקבל על זה בדיוק הפוך. בן אדם במציאות הזאת, שרק פוגעים בו, מה בן אדם מרגיש כלפי זה? העולם, כל העולם שקרנים, כל העולם רמאים, אין בני אדם בעולם. פעם הייתי עם איזה נהג מונית, וברוך השם, רק 8 דקות נסיעה, היה בתוך ירושלים. אז הוא התחיל לדבר איתי, ואני שבא, הקשבתי לו, אז שוטה, כתוב, הוא ידע את הגמרא, שתיקה כל די אדמי, אז הוא הביא שאני מסכים עם כל מילה שהוא אומר, ואני שתקתי. אחרי, אז הוא אומר ככה, כל הנהגים מוניות, הוא אומר, כל המנהלי תחנות, לא בני אדם. איזה בעיה, אז הם לא בני אדם. אחר כך הוא הסביר לי שבאמת, הם לא בני אדם, אבל גם כל הממשלה לא בני אדם, כי הם גרמו לזה. אחר כך כל הכנסת לא בני אדם. אחר כך זה הגיע לכל ארץ ישראל, והרגשתי שעוד שלב אחד, הוא הולך על כל כדור הארץ, ואם אני אשאר אותו עוד 8 דקות, הוא הגיע גם להיסטוריה. שבבריאת העולם עוד לא היה בן אדם. זה, אדם הולך עם מרירות, עם טענות, נגד זה ונגד זה ונגד זה. מי יותר מיוסף צריך להיות במקום הזה? כל העולם. אנחנו רואים, מה אנחנו רואים אצל יוסף? בדיוק הפוך. מה, יוסף הוא כל כולו רק נתינה לאחים, איפה שהוא יכול לתת, הוא רק נותן. לכן הוא היסוד. היסוד זה הנותן, זה הנתינה. ורואים, אצל יוסף רואים עוד נקודה, לא רק שהוא נותן, אלא כל פעם שהוא רואה בצער של האחים שלו, הוא יודע, הוא ידע את זה מצד המדרגה שלו. הוא ידע שהוא חייב לצייר אותם בשבילהם. אבל כשהוא מצייר אותם, מה הוא עושה? כתוב בתורה, בשש מקומות כתוב את זה. מה יוסף עושה? יוסף הולך הצידה ובוכה. הוא מצייר אותם לטובתם, אבל הוא בלב שלו לא יכול לסבול את הצער שלהם. למרות שהוא יודע שזה לטובתם, הוא לא יכול לסבול את זה. הוא כל כך רחמן, הוא כל כך אוהב את ישראל, הוא לא יכול לסבול את זה. אז הוא הולך הצידה והוא בוכה. אז הבן אדם שהכי בוכה בחומש בראשית, זה יוסף הצדיק. כל הזמן הוא הולך ובוכה. מהרחמים שלו, מאהבת ישראל שיש לו, אתה רואה אותו. מה יוסף? אנחנו רואים? בדיוק הפוך. זה בדיוק הפך הטבע. מצד הטבע הוא צריך להיות עם האדם, עם הטענות, עם המרירות, עם ההקפדה הכי גדולה בעולם. במקום זה יוסף, כל כולו אהבת ישראל. איך אפשר להפוך את הטבע כל כך? בכל אופן, צריך לדעת, יוסף הוא בן אדם. נכון, הוא צדיק יסוד עולם, אבל הוא עבר ניסיונות לא פשוטים. איך הוא הצליח לשבור את היצר הרע הזה של להקפיד, לסנוא, לבוא בטענות, איך הוא הצליח לעשות את זה בצורה כל כך שלמה? אז אומר המדרש, שאי אפשר להגיע לזה רק על ידי ההתחברות לאמונה השלמה. רק על ידי שיוסף היה כל הזמן. בבית האסורים, יוסף, יש מדרש מפורש שיוסף היה חסיד ברסלב. זה אפשר, מי שמפקפק בזה, אומר אולי היה חסיד אחר, אולי ויז'ניץ, אולי סאטמר, יש מדרש מפורש. שהיה חסיד ברסלב בבית האסורים. כתוב שם שלא רק שהיה לו כל מן תפילה והתבודדות, יוסף כתוב במדרש היה רוקד, בבית האסורים היה מפזז, מקרקר. כל זה למה? כדי להעלות את הצמצום, את ההסתרה של המציאות, להעלות את זה לאמונה. זה המלחמה שלנו בעולם הזה. כל המלחמה שלנו זה
שההגברה וההסתרה מתגברת, לחבר את זה, להעלות את זה אל הקדוש ברוך הוא. הבן אומר שזה סוד הריקודים, לכן צריך כל יום לרקוד. בברסלב יש שעה התבודדות, שעה שיחת חברים ושעת ריקוד. מי שרוצה להיות בשלמות, חייב לקיים גם את הריקודים. למה רבנו אומר, למה צריך לרקוד? כי הריקודים מעלים את הרגליים מן הארץ. הרגליים זה סוד עולם הרגש, שצריך לנתק אותו מהארציות, לנתק אותו מהרגש השלילי של הקפדות, של כעס, של שנאה וכן הלאה. זה הסוד של הריקודים, להעלות את עולם הרגש למעלה. להעלות את זה למעלה, זה לראות שאין עוד מלבדו. יוסף אומר לאחים שלו, לא אתם שלחתם, האלוקים שלחני למחיה. מה אתם, על מה אתם מצטערים? על מה אתם מצטערים? זה הכל, הכל בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, כל מה שהולך. אתם לא מכרתם אותי להיות עבד במצרים. דרך אגב, אתם גם לא נאנשים על זה בכלל. למה הם לא נאנשים על זה? כי אם הקדוש ברוך הוא גרם למחירה של יוסף, אז לכן האחים לא צריכים להיענש. אבל פה מתעוררת קושייה גדולה מאוד, שראינו את זה בהרבה הרבה ספרים, שכמה עונשים היה לעם ישראל בגלל מחירת יוסף. אז איך כתוב שהם לא נאנשים על המחירה, כי הקדוש ברוך הוא הסכים עם המחירה הזאת? אז יש פה נקודה עמוקה. באמת, העונש הוא לא על עצם המחירה. כי עצם המחירה של יוסף להיות עבד במצרים, זה תיקון העולם, זה היה חייב להיות. אז אם כך, על מה הם נאנשים? הם נאנשים על כי לא ריחמנו עליו, שהוא ראינו אותו בשעת צערו. וזה לימוד עמוק מאוד, שלפעמים האדם חייב להיות בתוך מציאות מסוימת ולהתנהג בדפוסים מסוימים. הוא חייב להיות, זה גזרה מלמעלה. אבל יכול להיות שזה שעכשיו אתה עושה איזה צער, מצייר איזה יהודי, זה גזרה מלמעלה. אבל אם אתה מצייר יהודי, אל תהיה אכזרי כלפיו. כתוב שאחרי שהם מכרו אותו להיות עבד במצרים, מה הם עשו? ישבו ואכלו לחם. על זה הקדוש ברוך הוא בא אליהם בהקפדה, הוא אומר להם, אתם מוכרים את אח שלכם להיות עבד במצרים, על המחירה אני הסכמתי. אבל תפקו, אל תשבו ותעשו סעודה, תעשו קריאה של הבגדים, שאתם מוכרים את אח שלכם להיות עבד. אתם לפי הבנתכם, ועם זה אני מסכים, אני נתתי לכם להבין את זה, שאתם חייבים למכור אותו. אין ברירה. זה גזרה, זה לא קשור בכלל ליוסף ולאחים, זה גזרה מששת ימי בראשית, כל המהלך הזה. אבל אתם לא מרחמים עליו, אתם לא מצטערים שאתם מוכרים אותו להיות עבד. אז על זה הייתה הקפדה. זה יוסף תיקן, זה בדיוק התיקון של יוסף. את אותה נקודה של האכזריות שהייתה בלב, שהם לא תיקנו, הוא הפך את זה לרחמים גדולים. אז הוא תיקן, זה נקרא תיקון עולם הרגש. תיקון עולם הרגש זה רק להרגיש אהבה ורחמים לכל יהודי, שזה הצדיק. אבל בכל בחינה אחרת, הוא כבר תיקן, אין לו כעס, אין לו הקפדה, אין לו שום תאווה מתאוות העולם הזה. אומר רבנו, בזה נקודה מאוד עמוקה. ככל שהצדיק זוכה יותר לזכך את עולם הרגש שלו, אין שום אחיזה ליצר הרע באדם. צריך לדעת, כל האחיזה של היצר הרע בנו, אם זה פתאום בכעסים, בגאווה, בהקפדות, אם זה בכל מיני תאוות מתאוות העולם הזה, השורש שלהם, זאת אומרת, הפתח שלו להיכנס לפתח התת רובץ, כל הפתח שלו זה רק בגלל עדיין שלא תיקנו את עולם הרגש. שבעולם הרגש שלנו יש לנו הקפדות, יש לנו את כל הרגשות השליליים, שם היצר הרע נכנס לאדם. ברגע שזוכים לזכך את זה, ברגע שזוכים לתקן את זה, להעלות את כל עולם הרגש בלתי לשם לבדו, לדעת שבאמת כל מה שקורה בעולם זה הכל בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, וכל מה שהשם עושה זה הכל לטובה, זה הסוד של השמחה, הסוד של השמחה של יוסף, שהוא ידע, בגדו בי, מכרו אותי להיות עבד, זרקו אותי לבית אסורים, אבל אין עוד מלבדו, זה הוא עשה את זה וזה לטובה נצחית, אני לא יודע מה זה, לא מראים לאדם מה הטובה, פה זה האמונה שאנחנו לא מבינים למה, אבל אנחנו מעלים את זה, על ידי המלחמה הזאת בבית האסורים, בתוך החושך של האדם, שאדם נלחם לחבר את המציאות שלו עם הקדוש ברוך הוא, עם האמונה, שהכל מעט השם והכל לטובה, על ידי זה מזדקח עולם הרגש. זה הדרך. ועד רבה, ככל שאדם עובר יותר ניסיונות של הסתרה, אם הוא יזכה להילחם במקומות האלה, הוא יזכה לזיכוך יותר גדול. בזה זה תלוי. כי לתקד את המקום הזה אי אפשר אלא על ידי הבית האסורים, ה-13 שנה של בית האסורים. 13 שנה של בית האסורים, הם מזכחים את האדם. זה אין דבר שיותר מעלה את האדם, מזה שאדם את כל ההסתרות שעוברים עליו, הוא זוכה לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. אז זה מה ש...
הצדיק שיכול להיכנס לתוך הצינורות של 50 שערי טומאה, דיינו לרדת לדור שלנו, זה צדיק שתיקן את עולם הרגש שלו בשלמות, ואז אין לו רגש, את השליליות של הרגש בעולם הזה, כי הוא כל כולו רק מלא אהבה ורחמים על עם ישראל. לכן רבנו אומר, רבנו היה במקום הזה, רבנו, היום אנחנו שומעים, רבי נחמן מברסלב, ברוך השם, רבנו מתגלה בעולם, נוסעים אליו אנשים, אבל מה הוא עבר, אומר אחד מגדולי התלמידים, הביאור הליקוטים, הוא אומר, מה רבנו עבר, אף אחד לא יודע, רבנו רק, הוא לא גילה לנו הרבה, אבל קצת הוא גילה לנו, ורבנו גילה, הוא אמר, אני היו תקופות שעברתי כאלה איסורים, כאלה איסורים בתוכי, שאילו היו נותנים לי חתיכת עץ, הייתי שובר אותה בשיניים מרוב האיסורים. ורבנו לא אמר את זה בלשון הפרזה. ורבנו אומר, גם בנושא של התאוות, כתוב בשיחות הרן, רבנו אומר, והיה לי ניסיונות, והיה בידי, ככה רבנו אומר, והיה בידי למלות את אהבתי. זאת אומרת, היה לו ניסיונות מאוד קשים לרבנו. מדוע היה לו את הניסיונות? מכיוון שאם הוא בא לתקן את הדורות שלנו, אז לא יכול להיות מציאות שהוא לא יעבור את הדרכים האלה. כדי להבין אותנו, כדי לרדת אל הדור שלנו ולעזור לנו ולעלות את הדור, לעלות את הדור, אז הוא חייב לעבור את המציאות הזאת. אבל אומר הביאור הליקוטים, שאם נסתכל על החלק הנגלה, על החיים של רבנו ועל החיים של רבי נתן, בנגלה רואים שרבי נתן עבר יותר איסורים מרבנו. אומר הביאור הליקוטים, אבל רבנו עבר בתוך הנפש כאלה איסורים שאין לנו שום, אין לנו שום השגה בהם. וזה חייב להיות כדי לעזור לנו. שיהודי היום שנמצא בכל השיגונות של העולם, דיבור של רבנו התקבל בליבו, זה חייב, הצדיק היה חייב לעבור את כל המציאות הזאת. אחרת הוא לא היה מדבר אלינו. זה מה שהקפצן אומר להם, ששאלו אותו איך אתה יכול לתקן את המציאות, אז הוא אמר להם על ידי השלחת קולות. מה זה השלחת קולות? יש במושג הזה של השלחת קולות, יש לזה שתי פירושים, שתי משמעויות, שני אמת. יש השלחת קולות שנקרא השלחת קולות למעלה, ויש למטה, דלאלה ודלטטה. השלחת קולות זה הפעולה שהצדיק אומר, הקפצן אמר להם, אני משמיע קולות פה ועכשיו, אבל אתם לא תראו שום דבר, אלא במקום אחר ובזמן אחר ישמעו את הקולות האלה. הסוד של השלחת קולות, זה הפעולה שהצדיק פעל עם כל הנשמות שיבואו עד משיח צדקנו. הוא השליח קולות לכל הנשמות. שרבנו סיפר את הסיפור הזה לפני 207 שנים, 8 שנים, שסיפר את זה, הוא היה בברסלב, הוא סיפר את הסיפור הזה. ואז הוא השליח קולות לכל הנשמות שיבואו עד משיח צדקנו. מה זה השלחת קולות? שהנשמות יורדות לתוך הגלות, אז אנחנו שוכחים את האמת, אנחנו שוכחים את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הצדיק משליך קולות לכל הנשמות שנזכור, שאנחנו נזכור שיש את השם בעולם. אז בן אדם עכשיו נמצא באיזה מסיבה בנפל, המסיבות בנפל, מסיבות טבע בנפל, זה המקום הכי גבוה בעולם. מי שזכה להיות במסיבות טבע בנפל, שהוא הגיע למקום הכי גבוה. כי זה פעם אמרנו, זה מה זה מסיבות טבע בנפל? זה מישהו סיפר לי שהוא היה מארגן מסיבות טבע בנפל. אז זה היה מסיבה, הוא בא והתפאר, אמר לי, אתה יודע, אני הייתי מארגן מסיבות טבע גדולות בנפל, ראיתי שהוא, ברוך השם, הוא התפאר בדבר הזה, קצת, טיפה גאווה. אז אמרתי לו, מה זה, תגיד לי, מה זה מסיבה גדולה? אז אמר לי, 4 ימים היינו מארגנים מסיבה. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, יותר טוב, אל תספר את זה. זה בושה. אמר לי, למה זה בושה? אמרתי לו, אחשוורוש עשה 180 יום מסיבה. אתם מתגאים היום, תראה איזה ירידת הדורות. איזה מסיבות, מה זה 4 ימים? ועוד אתם משתמשים בכדורים ובכל מיני תרופות, כל מיני עשבים למיניהם. ועם כל זה, רק 4 ימים אתם יכולים לעשות מסיבה? לא, אסור לספר את זה. זה ירידת הדורות כזה דבר. אז הוא סיפר לי שהם עשו מסיבת טבע בנפל. הוא היה בין המארגנים. אומר, בלילה השני, בשעה 2:30 בלילה, בערך, בטבע, ביער, בנפל, אז זה בא אליו בחורה ישראלית שהוא מכיר אותה, והיא מסתכלת לו בעיניים, ואני לא יודע איפה הוא היה ואיפה היא הייתה, באיזה עולמות, אבל כנראה שהם הצליחו לדבר אחד עם השני והיו באותו עולם, כנראה זה אותו סוג של כדור הם לקחו באותו רגע, אז הם דיברו אחד עם השני, אומר, היא מסתכלת לי בעיניים, והיא אומרת לי, אני יודעת מה התיקון שלך, הוא אומר, הפלא הוא שאני באותו רגע יודע,
שהיא אומרת לי אמת, היא יודעת מה התיקון שלי. אני אומר לה, מה? היא אומרת לו, כל יום להניח תפילין. זה הסוד של מסיבות טבע בדפל. אז הוא סיפר לי, ומאותו יום הוא כל יום להניח תפילין. ברוך השם, היום כבר זה, במקום אחר לגמרי. אז איך הגיעו למסיבות, איך יהודי שספק בעולם האצילות דקליפה, עולם הבריאה דקליפה, אי אפשר לדעת בדיוק באיזה ספירה הוא היה בצד השני, פתאום מקבל בעצם את הדיבור שמשנה לו את כל החיים, ומזכיר לו שיש את השם בעולם. אומר רבנו, זה הסוד של השלכת קולות של הצדיק. הצדיק משליך קולות לכל הנשמות. זה הסוד של האש של יתוקד עד ביאת המשיח. היום, לפני שנים, היו אומרים את הדיבור הזה, זה היה נשמע מדע בדיוני. זה משהו עזוי מה שאתה אומר. אבל היום אפשר לראות את זה. זה היום זה דבר הכי פלאי בעולם. איך הנשמות מקבלות את הקולות של רבנו. זה סיפר לי מישהו שהוא עוסק ברישום. חודש וחצי, חודש ושבוע לפני ראש השנה, אז הייתה הרשמה מאוד מתונה. הוא אמר לי, יהיה פחות משנה שעברה. תוך חודש, פתאום כמעט הוכפל המספר הזה, מספר המגיעים. וחצי מאלה שהגיעו, לפחות, היו בערך 50,000, לפחות 20,000 בכלל לא יודעים איפה הם היו. ואמרו, אנשים הסתובבו ברחוב, אמרו, מה זה פה? זה אומן, כן. הם ידעו שזה אומן, אבל מה זה אומן? אז ברוך השם, היו 30,000 שהסבירו לה 20,000, מה הם עושים פה? בשנה הבאה יהיו 80, אז יהיו 50 בשנה שהסבירו לעוד 30, מה הם עושים. אבל באמת, איך הגיעו בכלל? למה הם הגיעו לשם? הבן אומר, זה הסוד של השלכת קולות. השלכת קולות, זה הצדיק, זה פלא גדול. זה שהצדיק ישליך קולות, עד ביאת משיח צדקנו. עד לכל הנשמות שיהיו, עד ביאת משיח צדקנו, ישליח קולות. הקולות האלה, זה קולות שהנשמה מקבלת, ונזכרת שיש את השם בעולם, במסיבת טבע בנפל. טוב, מסיבת טבע זה לא ראיה שהוא יכול להשליך קולות למקומות רחוקים, כי המסיבות טבע בנפל זה מקום רוחני מאוד גבוה. זה מסיבות, זה לשון של סובב, זה המקיפים. טבע זה שם אלוקים. מסיבות טבע זה המקיפים של שם אלוקים, שמאירים בכל הנפילות של נפל. נפל זה לשון נפילה, זה מאיר בכל הנפילות. אז לכן זה לא חידוש ששם. אבל באמת רואים בכל מקום. רואים, אז הצדיק, שמהמסירות נפש שלו לרדת, לכל הקשיים, לכל הניסיונות, יש לו את ה... ותיקן וזיקח את עצמו. הוא בבחינת הקפצן בעל הצבא רקום. אז הוא יכול להשליך קולות לכל הנשמות עד ביאת משיח צדקנו. וזה בחינה אחת של השלכת קולות. זה שהוא מדבר עם הנשמות. ולכן היום, ברוך השם שאנחנו רואים את זה, וזה אין שום ספק שזה רק ילך ויגדל מאוד מאוד, זה עוד ועוד נשמות, עוד ועוד יהודים, מתעוררים בבוקר, נוסעים לאומן, מתקרבים לרבי נחמן, לא יודעים אפילו למה. הם לא יודעים אפילו למה. כי הם שומעים את הקול. את הקול שרבנו השליך לפני יותר מ-200 שנה, אז הם שומעים את זה. כשרבנו השלים את הסוד של השלכת קולות, אז רבנו אמר את הדיבור הזה, עכשיו כבר אין שום יוש בעולם כלל. אחרי שהוא השליך את כל הקולות לכל הנשמות, הוא יכל להגיד שכבר אין יוש. למה אין יוש? הוא אמר, מה, יוש זה לפני השלכת קולות. אז יכול להיות שחס ושלום, אדם ילך לאיבוד. אבל אחרי שיש השלכת קולות, כבר אין יוש. שהצדיק יעזור לכל הנשמות, וזה יהיה כך. אז זה מה שהוא אמר להם, הוא גילה להם. אחר כך, שהוא לקח אותם לתוך הם אמרו לו, תראה לנו. אז הוא לקח אותם לתוך היער, לתוך השלג, ואז פתאום הם שמעו בתוך השלג קולות. לא ראו כלום, רק שמעו קולות. הם שמעו, אז הבן אומר שמה, שהם שמעו אחד שפותח את הדלת, וחוזר וסוגרו ונועלו בבריח. ונשמע כל הקאה, מורה בקני שרפה, יריה. ושולח את הכלב לחטוף את הדבר שהוא ירה בו. והכלב עצמו היה מתחבד וגורר עצמו בתוך השלג. וכל זה שמעו אלו החכמים שהיו איתו, ולא ראו דבר. וגם ממנו הם לא שמעו שהוא עושה קולות. ואז הם הבינו שהקולות האלה, הוא יכול להשליך קולות. פה, מה שרבנו מרמז פה, על זה כותב רבי נתן, על הקול של הדלת שנפתחת ונסגרת בעירייה והכלב, אז רבי נתן אומר, שלט בענש על היבשת שיכול לפרש את זה. זה רק משיח יסביר לנו למה רבנו השמיע דווקא את הקולות האלה. כי ודאי שהיה לרבנו כוונה בזה. אבל למה דווקא הקולות האלה,
הקפצן עכשיו ישמיע להם, זה פלא גדול מאוד הדבר הזה. אז אנחנו לא יודעים את הפירוש. אז אין לנו פירוש למה הוא ישמיע את הקולות האלה. אבל מצד שני רבנו אמר, התיר לנו, יש היתר. רבנו אמר, אני מתיר לכם לדרוש את הסיפורי מעשיות. אז לפני כמה שנים למדנו את זה, אז אמרנו פה פירוש על דרך האפשר. אנחנו לא מתחייבים שזה האמת, אבל זה על דרך האפשר. רבנו אומר שהכלב נאבק בשלג, להביא את הטרף, את הטרף שלו. יש, כתוב בזוהר הקדוש, שהכוחות של הסמך מהם, כתוב מימינו נחש ומשמאלו כלב. ואומר הזוהר הקדוש, בבחינת הכלב שבכוחות היצר הרע, יותר קשה ויותר מסוכנת לבירור מאשר כוח הנחש. וזה שתי כוחות, זה מרמז על שתי כוחות ביצר הרע. אחד זה בחינת הנחש ואחד זה בחינת הכלב. לכן כתוב שבזמן גלות מצרים, פרעה היה, בן נוערי כותב, הוא היה כתר דקליפה. היה קליפה לא פשוטה פרעה, היה לו אחיזה גבוהה מאוד, לכן על הדגל של מצרים היה דמות של כלב. זה הסמל של קליפת המלך, הכלב. זה השמאל של הסמך מם. אז אומר הזוהר הקדוש, שהשתי כוחות האלה שיש בכוחות היצר הרע, הנחש והכלב, אז שתי בחינות שאנחנו צריכים לברר. הנחש זה כפשוטו, זה היצר הרע כפשוטו שאנחנו מכירים. זאת אומרת, זה התאוות, זה המידות הרעות, זה העבירות, כל מיני שיגונות שיש, זה נקרא כוח הנחש שבסמך מם. אבל כוח הכלב שבסמך מם זה כוח אחר לגמרי. זה כוח המאוד מאוד קשה לבירור, הכוח הזה. כתוב שאין להתבונן הרבה מאוד בבחינה הזאת. יש בפרק שירה, אז כתוב שהכלבים אומרים שירה. והיה הצדיק שרצה לדעת מה סוד השירה של הכלבים, ומשמיים אמרו לו, תיזהר לא לעיין בזה יותר. אל תסתכל בזה בעומקם של הדברים. אז כל זה סוד קליפת הכלב. קצת, אנחנו יכולים קצת לדבר מזה, העניין של הכלב זה נקרא כולו לב. כלב זה כולו לב, חזל אומרים, כולו לב. וחזל רומזים בזה נקודה עמוקה, שיש בחינה שהיצר הרע נאחז באדם בלב האדם. והכלב צריך להיות קשור, אז היצר הרע קושר אותנו על ידי הקליפה הזאת של כולו לב, זה על ידי כל מיני בחינות של הרגלים שיש לאדם, ואנחנו לא שמים לב להם, זה לא חייב להיות בחינה של הרגלים, דווקא של עבירות, אבל ההרגלים האלה קושרים אותנו למציאות מסוימת, והיצר הרע בהסתרה, והעלמה עושה איתנו הרבה עבודה, על ידי הבחינה הזאת של קליפה, הבחינה הזאת. דוגמה לדבר זה, לפעמים אדם צריך לעבור דירה, הוא יודע, לפי האמת אני צריך לעבור דירה, אבל ברגע שהוא בא לעבור דירה, פתאום הוא מרגיש שקשה לו קשיים עצומים לעשות את השינוי הזה. למה קשה לו לעשות את השינוי הזה? כי הוא קשור למקום שבו הוא נמצא. ואפילו אם אדם יודע, ויכול להגיד אפילו להסביר ולכתוב על זה סיפור שלם, מאמר שלם, למה הוא צריך לעבור דירה? אם כל זה הוא לא יכול לעבור את הדירה. ומדוע? יש ההרגלים של האדם, קושרים את האדם למקום מסוים, וקשה מאוד מאוד לאדם להתנתק מהכבלים שאליהם הוא קשור. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת זה, אמרתי לפני כמה זמן, יש בית כנסת של צדיקים גדולים מאוד בירושלים, והם עשו, יש שם הרבה מניינים בבוקר, והם עשו שם חדר גדול של קפה, וקפה ועוגיות. אז כל מי שגומר את התפילה, הולך לשם אחרי התפילה. אמרתי, יום אחד, ככה עברתי שם, חשבתי, מה יקרה יום אחד שסוגרים את החדר הזה, ואנשים מגיעים הביתה בלי קפה. באותו יום יש עלייה ב-80% בבעיות של שלום בית. אנשים מגיעים עצבנים הביתה. מה לא נתנו לך בסך הכל? כוס קפה בסך הכל. הנפש של האדם קשורה עם ההרגלים של העולם הזה, בכזה עוצמות שאנחנו לא מתארים לעצמנו עד כמה הנפש קשורה עם ההרגלים האלה. והיצר הרע יודע את זה, כי זה תכונת הנפש, הוא יודע את זה, והוא קושר אותנו למקומות, למציאויות מסוימות, דרך הקשרים האלה. והרבה פעמים אנחנו לא יכולים לעשות שינויים, או כל מיני מהלכים, בחיים שלנו בגלל הקשירה הזאת, ואנחנו לא יודעים את זה. לכן זה קליפה מאוד דקה. זה הסוד שכתוב במדרש, שעד שעם ישראל לא יצא ממצרים, עבד לא ברח ממצרים במשך מאות שנים.
עד שעם ישראל יצא. אומר המדרש, למה לא ברח? כשהיה עבד היה מגיע לשערים של מצרים, הוא היה שומע קולות של נביחה של כלבים. זה היה כישוף שהם היו עושים. והוא היה כל כך נבעל מכל הנביחות של הכלבים, הוא היה חוזר מיד, חוזר וחזרה מיד למצרים. מה זה הקולות של הכלבים? זה הכל קולות שבתוך הלב שלו. שאדם רוצה לעשות שינויים, לברוח מהעבדות שהוא נמצא בתוך המיצרים של החיים שלו, אז רק עושה איזשהו שינוי. פתאום הוא שומע נביחות, הוא שומע קולות פנימיים שקושרים אותו מיד למקום ולא נותנים לו לעשות שום שינוי. זה הפחדים שמתעוררים בתוכנו. עכשיו שהיינו בארצות הברית, אז יצא לנו לדבר הרבה. כולם, הרבה, הרבה מאוד. רוב היהודים שם אומרים, אנחנו רוצים לחזור לארץ. אתה רוצה, אז תחזור. לא, הם לא יכולים. הוא לא יכול להיפרד מהמכונית, הוא לא יכול להיפרד מהבית, הוא לא יכול להיפרד מהנוחות. כל זה, זה הקשרים, זה הקשרים שהיצר קושר אותנו. והקשירות האלה, מאוד מאוד קשה לאדם להתנתק מהם. זה אומר להם הצדיק, השלחת קולות, שהוא יכול להשמיע את הקולות של הכלב. מה הכוונה? אז כתוב הרבה בספרים הקדושים, שאין הדין נמתק אלא בשורשו. כדי שהצדיק יוכל לבטל כוח, מכוחות התאומה, הוא חייב להגיע עד שורש הכוחות של התאומה עצמה, להשיג אותם ולהבין אותם, ולדעת את כל המהלכים, וכשהוא מגיע לבחינה הזאת, הוא יכול לבטל את זה. וזה מה שאמר להם, זה הכל שהוא ישמיע להם, את כל הכלב שהוא ישמיע להם, לגלות להם, לא רק למטה אני פועל, עם השלחת קולות לנשמות, אלא אני גם פועל למעלה עם הקליפה בעצמה. הצדיק מבטל את כוח הקליפה, גם באחיזה העליונה שלה, הוא מחליש אותה, ואז הוא נותן לנו את הכוח לעמוד בכל הבירורים האלה. כי אם אולי המחליש את כוח התאומה, אנחנו לא היינו יכולים להתמודד עם זה. היום אנחנו רואים כל הדור שלנו זה קשרים. זה הכל זה, נדמה לנו שזה דור מפותח, מתקדם, טכנולוגיה. כל הטכנולוגיה קושרת אותנו. זה הכל קשרים. זה היום אנשים מכורים לאינטרנט, אז זה, כמו שהזכרנו את זה בעבר, סיפר לי ידיד שלי. הוא מומחה, הוא פסיכולוג מומחה לטיפול בהתמכרויות. אמר לי, יש אנשים בשש בבוקר, פותחים את העיניים, נוטלים ידיים, מודה אני לפניך שנמצאת את המחשב, באחד בלילה הם קמים מהכיסא. מכורים לאינטרנט. זה רציני, יש כזה התמכרות. זה התמכרות לאינטרנט. יש בזה גם דרגות, זה התמכרות. אז לפני כמה זמן, ראיתי שני אנשים שאני מכיר אותם. הם לא פגשו אחד את השני הרבה זמן. אבל יש להם, ברוך השם, הם מאוד מתקדמים, אז הם מדברים אחד עם השני הרבה בדרך כל השכלולים של האינטרנט. אז אחרי הרבה זמן הם נפגשו, אז הם ישבו אחד מול השני, זה היה פלא פלאים, וכל אחד מדבר באינטרנט. אז נפגשתם אחרי כל כך הרבה זמן, אז הם מדברים. אז בסוף אחד אמר לשני, תשמע, אני הולך הביתה, אני אהיה איתך בקשר. זה כבר איבדו כבר, הכל זה מסכים. הכל זה, נכנסים לתוך מציאות של מסכים, כבר אי אפשר בכלל ליצור קשר אחד, יש חתולות דרך האינטרנט, הוא במדינה, היא במדינה, והרב במדינה השלישית, אפשר לעשות חתולה כבר, אפשר לקדש אישה ככה, בדבר הזה. אז כל הדבר הזה, כל הבחינה הזאת, זה הכל קשרים, שהיצר רק קושר אותנו, בהרגלים, ואז אנחנו לא יכולים להגיע למציאות אחרות, מה זה עולם החירות? עולם החירות זה לא שאנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, זה הדמיון. עולם החירות זה שאדם זוכה לקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה שם החירות האמיתית. החירות האמיתית של הנשמה היהודית זה שהיא קשורה עם הקדוש ברוך הוא, קשורה עם התורה. כל הכבלים האלה זה הכל, זה הכל, זה הקליפת הכלב שקושרת אותנו שלא נגיע לחיבור עם הקדוש ברוך הוא. להשאיר אותנו בתוך הצמצום של ההסתרה של העולם הזה. אז אומר, זה הקפצן הבעל הצבא הוא עקום, ישמיע להם את הקולות של הכלב, מתחבד בשלג, כזה, יש סוד של קליפת השלג, קליפת הכלב, אז הוא אומר, גם שם אני נאבק. הצדיק אומר, גם שם להחליש את הקשרים מעליכם. הצדיק יכול לבטל את הקשרים, יכול לבטל את הקליפה לגמרי, אבל הוא יודע שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. אז על כל פנים, הוא עוזר לנו, הוא עוזר לנו במלחמה למעלה, הוא מבטל, הוא מחליש את כוח הקליפה. הוא לא מבטל אותה, הוא מחליש אותה כדי שיהיה לנו פה מלחמה. אז אומר רבי נתן, למה הוא לא מבטל אותה לגמרי? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנלחם. אבל אם אנחנו באים אל הצדיק והולכים להתבודד, ובתוך התקשרות עם הצדיק אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא,
אנחנו רוצים שהצדיק יבטל מעלינו קליפת הכלב, אומר רבי נתן, אז הצדיק יכול לבטל את זה מעלינו. מדוע הוא יכול לבטל את זה? כי התעוררנו לבקש את זה מעצמנו. ברגע שאדם מתעורר מעצמו לבקש את זה, אז יש כוח לצדיק לבטל את זה. כן. כן, אז שרקה. כן, 30 שניות יש זמן לשאלות. 30, רק 30 שניות. רגע, הודעה. הודעה של 30 שניות. יש, כמו שתמיר הזכיר, יש חודש וחצי, אני חושב אפילו אולי יותר, לא היה הפצה. לכן כל מי שיכול לקחת ולעזור בזה, תבוא עליו הברכה. צריך הרבה, הרבה, הרבה עזרה וסייעתא דשמיא בזה. אז כל מי שיכול לקחת את זה, בורך.